אז זאתי הדלת, ושנכנסים, אוקיי, אני קצת מזהירה, לי המאפרת די מקצועית, היא מאפרת בעיקר לפורים וכאלה, נגיד היא תמיד מאפרת אותי לפורים שאני באה אליה ב7 בבוקר, ואז אנחנו הולכות, והיא רק בת 10. אז אני אומרת לכם, לי די מאפרת מקצועית, אז לא, באמת, כאילו, זה שאתם עדיין ילדות לא אומר שאתם צריכות הרבה איפור, כמו לי. אוקיי, אז אני פשוט, בלי יותר מדי הפרעות, זאתי הפינת איפור של ליה. יש לה פה צבעי איפור מקצועי, כן, שזה בערך מה שהיא עשתה לי, אני אראה לכם מה באמת, לא, כאילו מה שהיא פרה אותי זה לא מפה, אבל היא באמת קצת מאפרת מקצועית, יש לה פה, רגע, כן, רואים, פודרה שקופה, זה תמיד היא משתמשת, כן, כל היד שלי סוואצ'ים, בגלל שהיינו לפני דקה בקניון וקנינו כמה דברים. פה יש לליה פלטה של שיק, כן, זה כתוב פה, ויש לה כאן מברשת, זו מברשת קטנה, פה יש לה פלטה של צלליות, זאתי הפלטה, יש בו את הצבעים של לבן, שמנת, צהוב, חום, סגול, אפור, ורוד, כתום כזה, כחול, סגול, אדום, ורוד כזה שמתאים לחורף. זה די חום כזה, אבל פשוט אתם לא רואים את זה, ירוק, כחול, די כזה חום, ושחור. וככה היא שמה את זה, שזה יהיה לה יותר נוח. פה יש לה שתי נצנצים כאלה, שזה של ג'ייד, אחד בצבע לבן ואחד בצבע ורוד, זה מספר 43, וזה צללית בתבזורת, וזה מספר 1S. יש לה פה 3 דמים של לקוחות שלה, שהיא בדרך כלל, זה הצבעים שהיא מאפרת. איך פה נפל? אוקיי, יש פה שחור, פוקוס, מה יש לזה? אוקיי, אני אעשה לכם ככה, יש פה שחור, כתום וצבע ממש יפה, שזה בערך אדום ורוד, והיא שמה אותם כאן. אוקיי, אז אני בדודה של ליה, כן, אז כאילו אם אתם לא מכירות אותי, יש לה פה לק שהיא אוהבת לשים בדרך כלל בימי שבת, שזה צבע ורוד של לייף, מספר 276, והיא שמה אותו פה. יש כאן שתי גלוסים של לוריאל, כאן, לוריאל פריז, אחד מספר 106 וקוראים לזה Forever Young, והשני, וזה מספר 113, יש לו קצת נצנצים, וזה הפרניאל רוז. היא מניחה אותם פה, ושכחתי להגיד שלאודמים האלה קוראים גלאם שייני. יש לה פה מייקאפ של חברת ג'ייד, הוא מספר 1, וזה מייקאפ עמיד, כן? שכחתי שוב לעבור על הפינה הזאת, ויש פה את ה-212 ניק, יש לה פה מחברות, יש לה פה הנד קרים של
שיירי, זה מהגולף ספה. קרם גוף של ויקטוריה סיקרט. אציטון של טוויסט, שזה בעצם מוסיר לק. גלוס מספר 100 של לייף. וליה הוסיפה לנו כאן את האציטון כי היא שמה לעצמה לק. הוא פשוט מושלם. אז כן, יש לה פה את זה. שם אותו פה. יש לה פה את מה שהכנו, וזה גלוס בטעם שוקולד, שזה בעצם מבוסס על שוקולד. יש לה פה בודי סופיה של ללין. דורדורנט נושם של קרליין. קרם ידיים מהבודי שופ. ווייט מאסק, אומייגאד, של בודי שופ. קרם בושם יקר של סיורה. ונעבור למגירות. זאת המגירה של אחות של ליה, אז אל תתייחסו על הבלגן. יש פה משקפיים, יש פה כל מיני דברים. פנדה, כן, ליה לא אוהבת פנדה, היא אפילו לא סובלת פנדה, אז כן. המגירה של ליה, וקצת מחברות וקופסה שאין לי מושג למה זה פה. נעבור למיטה. פה יש לה את המיטה עם שמיכת צמר ממש יפה. מאיקאה, אני וליה קנינו אותם ביחד, שבמקרה היינו ליד איקאה בראשון לציון, אז נכנסנו וקנינו. את השמיכה הזאת אני הבאתי לה כי קניתי אותה, פשוט לא אהבתי אותה, וזה לא צבע ירוק, זה רק נראה במצלמה, אבל זה צבע טורקי, זה ממש יפה. שתי כריות ורודות, יש לה פה ספר, אני אעשה זום. ספר. ופה יש לה וילון ממש חמוד. יש לה פה... נחליף אותו. כן, עוד מעט הם מחליפים. ויש לה פה כמה בובות של אחותה. פה יש לי ליד הספרייה. ופה יש כזה תיק של אגיס. ויש לה פה כל מיני צבעי איפור. כן, זה כל הכסף שלי המרוויחה מהאיפור. יש לה פה צבע כזה מושלם. יש לי פה מלא צבעים. והיא שמה את זה פה. פה יש את המערכת שעות. אם אתם שואלות מאיפה זה, זה אני והיא קנינו מאיקאה. זאתי השידה של ליה וזה התיק של ליה. וזאתי גיא, האחות של ליה. היא פשוט מושלמת. אז אמרתי ליה עלתה לי עם הכיסא על הציפורן. אז כאן יש לה את המחק של ליה מספוגית הפלא או משהו כזה. נהיה טישו. אינלציה או אינלסטיה של גאיה. אוקיי. פדיות צמר גפן. להוריד איפור. כאן יש לה מלא לקים ויש עוד. פה יש לק של גולף, אם אתם תצליחו לראות. אוקיי, אז כאן לק של פרו ביוטי. למה אין פוקוס? אוקיי. לייף. עוד פרו ביוטי. זה נשמע כאילו אני מפליצה. אוקיי, יש כאן 3 לקים של שיק שקשוק.
זה מספר 52, 02 ו-276. זה 02 ו-52. לק מחזק, לק של קרליין, או לק של גולף, ועוד לק של גולף. לק של לייף, ולק מושלם של לייף, שהוא כרגע לציפורניים שלי. טוב נו. בא לי שוב להפליט. הנה מחזק. לק של שיק. לק לבן של וואו. לק מושלם שאני וליה הכנו. כן, אבל זה רק בקופסית כזאת של טופ ביוטי. ביוטי סנטר שאני הבאתי לליה, שזה מחזק ציפורניים. טופ ביוטי פה. משהו כזה, איך שלא קוראים לזה. עוד משהו שאני וליה הכנו, בגלל זה יש צהוב מלמעלה. עוד מחזק. ואם אמרתי או לא, יש פה פטי יוצא מר גפן להסרת איפור. בובה של ניקי. זה הקלף של גאיה, כתוב כאן שהיה בולבול. לא נכון, זה לא אני. זה כן גאיה. לא, שלי כבר זה. כאן יש פה. אז אם זה כאן שלי, זה של ניקי. וזה הקלמר של דיה. וזה ככה, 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 ככה. זהו. פה יש מגירה. יש פה טפטוף עם הפוג'ל. יש כאן נו פוקוס. איזה זה אוטורזין. יש כאן את הדבר שאני הכי אוהבת. אז הנה רגע, אני לא מצלמת, הידיים שלי פה, זה פשוט החצובה. איזה קול. היא עושה קסם. לא, אל תקרבי אותו אליי. לא, רגע. חכי, לא, זה. זה מצייר לי על השולחן. לא. וכמובן, אני צודקה. איי! בואי נסתכל. איי! ועוברים למגירה הזאתי. כאן יש ריר נוזלי, או מה שזה לא יהיה. יש כאן כזה דבר, משהו. שקיות. פה, אימא'לה. פה יש לה כזה דברים ממק שהם כזה תמדות. פה את המושלם שלי. זה שומעים איתו ברכה. זה איך קוראים לזה? זה יואו, זה השפתיים. שכחתי להראות לכם, וזה מאיקאה אם אני לא טועה. לא. זה מאיקאה. יש פה מגירה בלי כלום. שפה זה זבל ים. יש פה ריח ממש מסריח. כן, כי זה הזבל. זהו, מקווים שנהנתם. אני אראה לכם את ליה בפעם האחרונה. והשידה הזאת היא מאיקאה. טוב, אז מקווים שנהנתם.